אנחנו היינו באמצע ההקדמה של המסילת ישרים, שהיא הקדמה נפלאה שנותנת באמת לאדם להבין מה זה מוסר, מה התפקיד שלו, מה זה יראת שמיים, מה זה אהבת השם. דברים שלצערנו למעשה יכולים להיות מאוד מאוד חסרים אצל האדם. אדם יכול כל החיים שלו להיות כמו מכונה, כמו רובוט, מצוות אנשים מלומדה. הוא מתפלל כמו רובוט, הוא לומד תורה כמו רובוט, הוא שומר שבת כמו רובוט. הכל כמו רובוט, אין לו את העניין הזה של הקשר המהותי בינו לבין הבורא. לזה קוראים בעברית העיקר חסר מן הספר. תראו לעצמכם רבותיי, אדם כתב ספר תורה וכולו, כולו, כל הספר, מתחילה ועד סוף, הכי יפה בעולם. ועדיין הוא פסול. אני יודע למה. זה שכתב את הספר, לא כתב, הרי אני כותב את הספר תורה לשם קדושתו. הוא לא קידש שום שם משמות הקודש ולא אמר, הרי אני כותב את השם לשם קדושתו. ספר יפה, נראה טוב, פסול לחלוטין. למה? אין שום קשר בין הספר לבין הבורא. אתה הבנת מה אמרתי? זאת אומרת, איפה ספר תורה? נראה הכי יפה בעולם חיצוני. שום מגיע בעולם לא יוכל לדעת את זה, כי מחשבות רק השם יודע. מי יודע מה הוא כיוון? מי יודע מה הוא אמר בפיו? העיקר חסר מן הספר. יש פה את העיקר, זה העיקר. העיקר חסר מן הספר, העיקר שזה הקשר. זאת אומרת, זה כמו מכונה שיש לה הכל, אבל אין שם שום בטריה שתפעיל אותה. אין שום מקור אנרגיה, חשמל, שיחבר אותה את השתקה לשקע, כדי לתת לזה לעבוד. זאת אומרת, אדם יכול להיות כל ימיו, כביכול, חיצונית, עובד השם. בפנימיות שלו, בתהי רתם אותי מצוות אנשים מלובדה, בפיו ובשפתיו כי בדני ובליבו רחק ממני. רבותיי, זה דברים כואבים, כאובים, נוראים ואיומים, שלצערנו נמצאים במציאות שלנו מלא, מלא. אתה יכול לראות אדם שוקד על הלימוד שלו, והקשר בינו לבין הבורא אפילו לא מקרי. שום כלום. אין לו קשר עם הבורא. הוא רואה את התורה בתור עוד חוכמה, בגדר חוכמה, בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין, אין לו שום קשר, הוא כמו גוי. תורה חוכמה בגויים תאמין, יש לו חוכמת התורה, זהו. ממש להיכנס לתוכיות, אמרתי לכם מה אומר האדמור מקוצק. אומר האדמור מקוצק, הגמרא אומרת שמה, במסכת תענית, אומרת הגמרא, אינו דומה, הלומד פרקו, משונה פרקו 100 פעם ל-101. אומר האדמור מקוצק, מה זה 100, מה זה 101? שבתם וריתם בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו? עובד אלוהים ואשר לא עבדו, לא עבדו זה 100 פעמים, שונה פרקו, חזר על הגמרא 100 פעם, וזה 101. ובאמת, זה האחד הזה, זה מה שמבדיל לעובד. בואי נה 100 פעם, הלוואי עלינו. אומר האדמור מקוצק, 101 זה לא 101. זה 100 פעמים ואחד. בתוך הלימוד הוא זוכר את האחד. זה 101. הוא לומד ג'ושן לקח את הפרה, אז הוא רואה שברים, הוא לא. מה קשור שור לקדוש ברוך הוא? עוד חוכמה. אתה זוכר? מה זה? מי אמר את התורה הזאת? שור שנגח את הפרה, דיני ממונות, קדוש ברוך הוא, ציווה אותנו, שנשמור על ממון חברנו ולא נזיק אותו, ואם יזקנו נצטרך לשלם ונויה כגזלנים וגנבים. אתה זוכר מי מצטטר מאחורי כל זה? אין אתה אל מסתתר. אז רבותיי, באמת בשביל להגיע לדברים הללו, אם אדם לא ילמד מה זה יראה ומה היא אהבה, אז כמו שהגמרא אומרת במסכת שבת, שמי שיש לו תורה ואין לו יראת שמיים, דומה למי שמסרו לו את המפתחות החיצוניות, הפנימיות וחצניות, לא נתנו לו. הוא דומה לאדם שעשה דלת ואין לו בית. מכריז רבה, חבל על דלת לדרתה ותרעה לדרתי אביד. אין לו בית, אבל הוא עושה דלת. תראו לעצמכם, הומלס אומר לך, תבוא לחנוכת בית שלי. הומלס עושה חנוכת בית, מזל טוב, באמת, זה כבר אחרית הימים. אתה מגיע, אתה רואה, הוא קנה דלת פלדלת, עם השקוף, חיבר אותה באמצע הרחוב, והוא עושה קביעת מזוזה. זה צריך לקבע לו מוח בתוך השכל שלו, זה לא נורמל. מה זה? זה חנוכת בית, אני עושה מזוזה, שוגע לגמרי. חבל דלת לדרתה, אין לו בית, הוא עושה דלת. אבל דלת הוא עושה.
בית שיהיה לך. עירת השם היא אוצר, או הנה, לא, לא. יש לך אוצר של עירת שמיים, מה זה אוצר? אוצר, זה מקום ששומרים בתוכו את הדברים. אם יש לך אוצר להחזיק בפנים את, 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 את השלל שלך, את הזהב, הכסף, הדברים העיקריים, זה האוצר. עירת השם היא אוצרו, הנה. ואם אין לך איפה לשמור, יגנבו לך את הכל. יכול להיות לך תורה, שאלה בוינה, אם אתה משמר את זה? הרבת לי בהם קו חומתין, או לא הרבת לי בהם קו חומתין? הגמרא אומרת, אדם שאין לו עירת שמיים, למה זה דומה? לא לומד מוסר. למה זה דומה? לאחד שאמר לעבדו, עלה לי קרקור חיטים לגג. עלה לי מידה של חיטים לגג, נגיד 10 קילו. בסדר? תעלה לי לגג. העלה לו אותם לגג, אמר לו, הרבת לי בהם קו חומתין, או לא הרבת לי בהם קו חומתין? אמר לו, לא הרבתי. אמר לו, אם כן, מוטב שלא העלית. אומר רש"י, מה זה קו חומתין? זה חומר, זה חול כזה, אפר כזה, ששמים אותו וזה לא, זה מגרש עכברים. אומר, אם לא הרבת קו חומתין, מה שווה שאלת? העכברים יאכלו את הכל, אז חבל על העבודה. אם למדת תורה הרבה ואין לך עירת שמיים, אין מה שיחזיק את זה, חבל שאלת, חבל על הכל זה ילך, לא יישאר לך שום דבר. זאת אומרת, רבותיי, שעיקר העבודה של האדם בעולם הזה, כמו שהרב כותב עכשיו, עכשיו נראה במילים שלו, עירת השם יוצרו הנה, לא, לא. זאת אומרת שעיקר העבודה זה להגיע לעירת השם. הזוהר הקדוש כותב שיראה ואהבה אילן תרי גדפין. יראה ואהבה זה שני כנפיים. צריך גם אהבה וגם יראה. יראה ואהבה. יראה זה פחד. אהבה זה שמחה. הנה תראו בראש השנה, הגמרא אומרת, הגמרא בראש השנה, מפני מה תוקעין אומרים כשהם יושבים, תוקעין אומרים שאינם עומדים, כדי להרבב את השטן. מה זה להרבב את השטן? שמים אותו בתוך, שמים אותו, מכניסים אותו למכונה שעושה שייקים, והשטן איננו. מה זה להרבב את השטן? מה זה? תוספות אומר, כי הוא שומע תקיעה ראשונה, בעיל ולא בעיל, מירושלמי, שקיעה שנייה הוא כבר נבהל לגמרי, והוא אומר, זהו, מגיע המשיח, אז שוחטים אותו. רש"י אומר משהו מאוד מאוד חזק, מביא לה לרעיון. אומר רש"י, הרי אני חייב לשמוע בראש השנה מן התורה כמה תקיעות? 9. כל התקיעות האמורות בחודש תשרי, כולם נלמדו בגזרה שווה, ועברת שופר תרועה, תעבירו שופר בכל ארציכם, ובכיפור נאמר, וביחד נהיה לנו 3 פעמים, ועברת זה העברה זה קול ישר, תו, שופר תרועה זה שברים או תרועה שלנו, נסתפקנו בזה. תעבירו שופר, הנה התקיעה האחרונה. תקיעה, תרועה, תקיעה. כמה תקיעות צריך לשמוע בראשונה? 9. רק ברמת הספק תוקעים 30. אבל אנחנו לא עושים 30. 30 בהתחלה במיושב. 30 בלחש. אחר כך ממשיכו. 30 בחזרה. 10 בסוף. ובסוף עוד אחד להרבב את השטן עוד פעם. אז כן, אותו יום שלו סחרחורת, אפילו הקמו לא יעזור לו. אין, מה מערבבים אותו הפעם האחרונה? שלא יאמר ישראל, יום הדין הולכים לאכול, מעיפים אותו, טוב. למה תוקעים ומרעים בישיבה ובעמידה מספיק 30? אומרת הגמרא, כדי להרבב את השטן, אומר רש"י, מה זה להרבב את השטן? שכשרואה שישראל מחבבים את המצוות, מסתתמים טענותיו. מה הפירוש בזה? מה זה דמי על זה? הרי אם אדם עושה תשובה מהירה, הזדונות נפחים לו לשגגות. מזיד. עושה במזיד. יודע שאסור והוא עושה בכל זאת נגד התורה. הזדונות נפחים לו לשגגות אם עשה תשובה מהירה מפחד, אבל אם עשה תשובה מאהבה, או זדונות נפחים לו לזכויות. שטן רוצה שיהיה לנו זכויות או לא? לא רוצה. שהוא רואה שאנחנו חוזרים על התקיעות עוד הפעם. וזה מה, מה אנחנו עושים? מחבבים את המצוות. מי מחבב מצוות? מי שאוהב או מי שירא? מי שירא עושה מה שחייב. מי שעושה מה שנקרא מעבר, זה כבר נקרא עושה מאהבה. כשהיצר הרע רואה שאתה עושה מאהבה, אומר אם אני כתרגע למה שהם יגיד, חזק וברוך, יש להם מלא עבירות, אתה... עוד מצוות, עוד מצוות. הכל נהפך לאהבה. הכל נהפך למצוות. כי הם עשו תשובה מאהבה. זה נקרא... אז צריך שתי גדפין, שני כנפיים. צריך יראה וצריך אהבה. העליונה עם שני כנפיים יכולה לעוף.
יונה עם כנף אחת, אתם יודעים מה יקרה? אם תעשה ככה, תראה אחר כך הצידה. שני כנפיים מרימות אותה באוויר. אומר הזוהר הקדוש, יראה בלי אהבה, אי אפשר, אהבה בלי יראה, אי אפשר. אמרה במסכת ברכות, פרק אין עומדין. שם כתוב ונומדין להתפלל, אלא מתוך כובד ראש. אמרה דנה שמה. המשנה אומרת, כובד ראש, משנה דנה שמה, גמרא דנה שמה, מה זה כובד ראש? וכו'. עד שהגמרא מגיעה, שהתפילה צריכה להיות, מה אומרת שמה, וגילו ברעדה. מה זה וגילו ברעדה? צריך שיהיה גם יראה וגם רעדה. במקום גילה שם תהיה רעדה. מעניין? מעניין מאוד. במקום גילה שם תהיה רעדה. שמה במקום רבנו יונה כותב, איך זה ייתכן? גילו ברעדה. גילה ורעדה הם שני דברים הסותרים זה את זה. הרי אדם שפוחד הוא לא יכול להיות שמח. ראיתם פעם אחד מפחד ושמח? יש לו פיצול אישיות בדקה. לא נורמלי. ראיתם אחד שמח מפחד? גם לא. איך שהוא מתחיל לפחד, מפסיק לשמוח. איך יכול להיות דבר כזה? גילו ברעדה. תגיד, אתה רציני? מה זה? אומר רבנו יונה, תדע לך שככה זה באמת בעולם. יראה ואהבה הם שני הפכים. לא כן בעבודת השם. אומר רבנו יונה, ששמה היראה מביאה לידי גילה. למה? אומר רבנו יונה שהרי הצדיקים שמגיעים למידת היראה, הצדיק שמגיע סס ושמח ומתעלס בדבר הזה שזכה להגיע להיראה. מה הוא אומר? אז אני פעם אמרתי על זה משל, ותראו כמה המשל הזה ממחיש. פעם היה איזה איש עשיר גדול מאוד מאוד, ממש מיליארדר. כסף לא חסר לו, כמו חול. אתם יודעים, כסף לא אפשר לקנות בריאות. יום אחד הוא הלך לישון, לילה אחד הוא הלך לישון, קם בבוקר, אבל לא קם. הוא קם רק, אתם יודעים, עיניים פתוחות, והוא יכול רק לדבר, הוא לא יכול לזוז. בא מינן שיתוק בכל הגוף. נתן צרכה בבית, כל בני הבית רצו אליו, מה קרה, אבא? בר מינן, אבן דומם. כולם נכנסו ללחץ, טלפונים, לקחו אותו לבית חולים, הרופאים ממליצים, ניתוח, יש רופא הכי טוב בעולם, סוף העולם שמאלה, שם יש איזה רופא הכי מומחה בעולם, וניתוח אצלו עולה 300 אלף דולר. 300 אלף, בשבילם זה כמו שאתה קונה גרעין מלשבת, כך 500, רק תעשה. לקחו אותו לשם, קבעו תור, הגיעו לשם, הכניסו אותו לניתוח. אמר למשפחה, חבר'ה, תמתינו בחוץ, אני אעשה את הניתוח, תתפללו, בוא נראה מה יהיה. עשה ניתוח, הם בחוץ כמובן בוכים, מתפללים, מייחלים, משבעים. והנה רבותיי, נגמר הניתוח. הרופא יוצא, נו דוקטור, בא! מה אני עשיתי את שלי, עכשיו תורו, בואו נראה. עוד מעט החולה יתעורר, ונראה מה קורה. עכשיו, פגע באמת ההרדמה, הרופא קורא לבני המשפחה ואומר להם, אמרו לו, נו, מה? אמר, אני לא יודע, עכשיו נבדוק. איך בודקים? אמר להם, תראו. אני לוקח את המחט הזאת, עכשיו החולה שומע, אני מכניס לו בתוך הרגל. אם הוא יצרח, אז אתם תתחילו לצחוק, כי הוא מרגיש. ואם הוא לא יצרח, אז תפגעו. החולה שומע את זה. רבותיי, הוא לקח מחט ודחף לו בתוך הרגל. אתם יודעים מה קרה לחולה? כאב אז, ואז הוא עושה ככה. הוא בוכה, צוחק, הוא לא יודע מה הוא עושה. למה הוא בוכה? כי כאב לו. למה הוא צוחק? אני מרגיש. אני לא משותק. אדם שלא מרגיש את הקדוש ברוך הוא ולא יראה מהקדוש ברוך הוא, זה משותק. זה משותק. אין לך קשר לבורא, אתה משותק. הצדיק שמרגיש יראה מהקדוש ברוך הוא, בשבילו זה שמחה גדולה. אוה, אני לא משותק. זה הגיל וברעדה. שתהיה שמח בזה שיש לך יראת שמיים. לרחם על אדם שאין לו יראת שמיים. זה משותק. זה אדם שאין לו טעם בכלום. רבותיי, צריכים לדעת אם אנחנו לא נעמול. יראת שמיים צריך לעמול בשביל לקנות אותה. היא לא באה לבד. מראה שואלת ביראת שמיים, מילתא זוטרתא. מה, יראת שמיים זה דבר קטן? או יראת שמיים זה עבודה? יראת שמיים, לא קמים בבוקר ונראה שמיים. כשנראת שמיים צריך לעמול.
צריכים קשר עם הקדוש ברוך הוא. כשיש קשר, אז הכל מסתדר. כל הבעיה, רבותיי, זה שיש ניתוק ממגדל הפיקוח, ממגדל הקשר. מהקשר אין קשר, למטוס אם אין לו קשר עם מגדל הפיקוח, המטוס הזה הולך לעבדון. אדם שמאבד קשר עם הבורא זה אדם מת, זה מסכן. רשעים בחייהם כרועים מתים, אין להם שום קשר לכלום. אדם שיש לו קשר עם הקדוש ברוך הוא זה אדם חי. כן, זה העבודה של ראש השנה. אנשים, ראש השנה, מה זה העבודה של ראש השנה? מה העבודה? העבודה של ראש השנה זה להרגיש את הקדוש ברוך הוא. זה העבודה. להרגיש את המלך. אנשים בראש השנה חושבים, ראש השנה להתפלל וזה, לא תראו בתפילה שום בקשות. אין! כל התפילות של ראש השנה זה רק על המלאכת המלך. זהו, לא תראו שום דבר. ותמלוך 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 וידע כל פעול כי אתה פעל טוב יבין. מה זה כל העבודה של ראש השנה? להתחבר למלך. איי, אבל כתוב שם ועל המדינות בו יאמר איזו ואיזו ו... וכתוב שם דברים מפחידים. כן? שאני אחדיר לליבי שזה המלך ומלך במשפט יעמיד ארץ, אז ודאי יש גם מראה, אבל יש אהבה. אני שמח במלכותך, ישמחו במלכותך. אני שמח שאתה המלך, והלוואי ותמלוך אתה השם לבדיך. שכל מי שימלוך עליי זה יהיה רק אתה, שום דבר חיצוני לו, לא מעניין אותי מאף אחד. ידע כל פעול כי אתה פעלתו, כל פעולה שאדם יעשה, הוא יגיד זה אני, אתה פעלתו. יבין כל יצור כי אתה יצרתו. ויאמר כל אשר נשמה באפו אדוני אלוהי ישראל, מלך ומלכותו בכל השנה. זה ראש השנה. מי ששמח בטקס המלכה של המלך, המלך מחלק לו חנינה. וזה גם תראו, אני אמרתי פעם, זה תראו גם בתוך תקיעות השופר. איך התקיעות שופר בנויות? תקיעה ישרה. מה זה תקיעה ישרה? הרגעה. זה אימאלה. זה דין. אבל שימו לב. מן המצר קראתיה, ענן במרחביה. מתחילים החלק הצער של השופר. מרן אומר, אם הפך את השופר, הוא דקע בו, לא יצא ידי רחובה. שתי פשטים, מה זה שהפך את השופר? או שהפך אותו כמו שהופכים בגד, הכניס אותו מים רותחים והפך אותו. אופ, פנימי חיצון, חיצון פנימי, פסול. או שהפך את השופר ותקע מהקטע הרחב. לא יצא ידי רחובה. למה? ועברתה שופר תורה כדרך שהעיל מעבירו מחיים. איך הוא תקוע אצל העיל? אותו דבר אתה תתקע. זאת אומרת, מן המצר, זאת אומרת הרמה וסימנר, מן המצר קראתיה, ענה לי במרחביה. תתחיל מהקטע הצר, אין בעיה. תתחיל מהיראה, מהפחד. אבל צא למרחב, לא נשארים שם. ביראה לעמוד הרבה זמן, זה מוריד אותך. צא למרחב, ויוציאני למרחב. יש תקיעה, יש שברים, חוזרים לתקיעה. חוזרים לישורת. חוזרים לשמחה. יש בראש השנה שני משמעויות בשופר. משמעות אחת של השופר זה היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, זה חרדה. הנה פחד, הנה יראה. ויש את השני, בחצות, צרות וכל שופר ראוי לפני המלך אדוני. מה זה? שמחה גדולה בהמלכת המלך. נו אז מה, זה יראה או אהבה? שניהם אח שני. את שניהם אתה צריך. לא בלי זה ולא בלי זה. יראה לבד, אדם ימות. אי אפשר לחיות לעבוד את השם ככה. אהבה לבד, האדם יזלזל. צריך דיסטנס, יש לנו את שניהם. זו רבותיי העבודה הגדולה. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שאת הדברים האלה לא ניתן לקנות בשום מקולת, לא בסופר פארם ולא בבית מרקחת. אם לא תלמד מוסר, ולא תחדיר את הדברים לעצמך אל הנפש, ולדעת, יש כאן מלך שמסתכל עליי. לא להיות בגדר אחד כזה שפוחד רק יראת העונש, עונש, עונש, כל מה שמעניין אותו. כמו שהזוהר הקדוש כותב על זה שזה יראה בישה, זה יראה רעה, זה רצועה. בישה להלקאה לחייביה. זה הרצועה הרעה שמכה את החייבים, את הרשעים. זה עבודת השם. שאנשים כל חייהם כמו איזה מי שכפה עושד הוא עובד. הוא פחד וכל הזמן מפחד מה השם יעשה לי. זה קורא לו עובד השם? תחת אשר לא עבדת. שימו לב כל הכללות. את השם אלוהיך בשמחה ובטוב לבב ומרוב כל. זה כל הכללות. בואי לו, עבד את השם. הוא עבד, רק לא בשמחה ובטוב לבב. איך הוא עבד? כמי שכפה עושד. זה לא עבודת השם. לא תהיה קראת יעקב כי הגעת בישראל. זה לא התורה שלי. התורה שלי היא קלה ומרימה אותך באוויר. ארון נושא את נושא. אתה לא מרגיש את זה? אתה לא נמצא שם. בתורתי מעשו ובתורתם בחרו. זאת אומרת, אתה המצאת לעצמך תורה חדשה. זה תורה שלך, זה לא שמשור. אני לא יודע, את התורה שלי אתה אף פעם לא למדת. אם היית לומד תורה שלי, אתה נראה אחרת לגמרי. מה זאת אומרת? מונו של עולם, זה הוצאה אחרת הגמרא שלי? לא, נשמע. זה אותו גמרא.
רק אתה הלכת בשביל אחר, במסלול אחר, במחשבה אחרת, בכוונה אחרת, בכלל לא היית שם. רבותיי צריכים, אני אומר לכם, הדברים שאני אומר לכם פה זה דברים מזעזעים, זה בגמרא קוראים לזה מרפסא ניגרא, שובר גגות. זה משהו שמזעזע, צריך לזעזע כל אדם, להבין איפה אני אוחז. לעולם לידע איניש בנפשי, צדיק גמור הוא ירשע גמור, אני צריך להבין מי אני. אתם יודעים, אחד הדברים זה נקרא דיאגנוסטיקה. דיאגנוזה עולה כסף. אני הייתי במוסכים, היה כתוב שם בכניסה, איתור תקלה מחייב תשלום. למה יש אחד בא, הוא מאתר לו את התקלה, הוא אומר, טוב, אני מתקן לנוסח אחר. לא, הנה, אני עבדתי שעה לאתר איפה התקלה הזאת. ואם אני לא הייתי מאתר את התקלה, המוסך אחר אומר לך, נראה לי נחליף אלטרנטור, נראה, אולי זה יעזור. בקיץ יכול להיות הוא יחליף לך חצי אוטו, ואתה תלך תבוא, תלך תבוא, והזמן שלך, והאלטרנטור שלך, והכסף שלך, והכל, ובסוף גם לא תקנו לך את האוטו. ואיפה הזמן שהלכת? זה בסוף בא אומר לך, אדוני, בסך הכל אתה רואה את זה, זה כזה חלק קטן, החלפתי, זה חיישן, נגמר הסרט. חסך הרבה כסף. בדיקה שווה הרבה. רבותיי, בדיקה וזיהוי. זיהוי המחלה חצי תרופה. זהו זה. אם אנחנו נדע לזהות בעצמנו מה אנחנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גבורתנו, אני אזהה, ואני אדע מי אני ומה שמי, בזה סיימנו את כל הסיפור. אני לדודי ודודי לי, קודם כל מי זה האני שלך, מי אתה בכלל, במה אתה דן? כשאתה בא אומר אני, אתה מכיר את עצמך, אתה יודע מי אתה? אתה יודע מה חלק אלוק הממעל שבך, אתה יודע מה הגדולה שלך? אתה יודע כמה אתה גדול? ואחר כך אתה אומר לדודי, מי זה דודי בכלל? מה הגודלו של הקדוש ברוך הוא? אתה מבין באמת? החדרת לעצמך להבין מי זה בורא עולם? איך אמר פעם מישהו? אחד מגדולי הדבורים הוא אומר, אל תספר לקדוש ברוך הוא על הצרות שלך, תספר לצרות שלך על הקדוש ברוך הוא. תספר לצרות שלך שיש בורא עולם. תספר לצרות. אתה יודע מול מי אתה עומד? זה הבעיות הגדולות שלנו. שאנחנו... שפחי כמיים ליבך נוכח פני אדוני. למה כמיים? מה זה שפחי כמיים ליבך? מה יש במים? למה לא כמו דבש, לא כמו שמן? אתם יודעים, כשאני אשפוך דבש או שמן, תמיד יישאר שאריות בתוך הכוס. יש דבר יחידי שאם אני אשפוך, לא יישאר כלום, זה מים. כשאתה שופך את הלב שלך, תשפוך אותו עד הסוף אצל הקדוש ברוך הוא. אל תשאיר לעצמך שום שארית שאתה סומך על שום אדם. שום בריאה. רק אתה יכול לעזור לי. ורק אתה, אף אחד, אני לא... כשאתה תחדיר את זה לעצמך ותתפלל ככה, קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. וכשאתה לוקח את הקדוש ברוך הוא בתור טוב, אם אתה יכול לעזור לי, אם לא, אני אלך לראש העיר. אלך לראש העיר, אח שלי. אין לך מה לעשות אצלי. אצלי מגיעים בהחלטה של שפחי כמיים. לא השארת אצל עצמך כלום. אם אתה לא עוזר לי, אני מת, ריבונו של עולם. אם אתה לא עוזר לי, אני אבוד. כאן הצלחת בתפילה שלך. ברגע שהשארת חור, ואתה סומך על מנדה, הוא לא משנה מי זה, אבא שלך, סבא שלך, לא משנה. נפלת. אתם יודעים. ברוך אתה, אדוני. אתם יודעים שדור המדבר, כל עוד שהיו בחטא המרגלים למעלה מגיל 20 שנה ומעלה, מתו בכל ה-40 שנה. כל שנה מתו, מתוך ה-600 אלף האלה, היו מתים 15 אלף ופרוטרות, ועוד. כל שנה. עכשיו, מתוך 600 אלף בשנה הראשונה, מי יודע מי ימות? כל ה-600 אלף רבותיי היו חופכים קברים, ושוכבים בתוכם בלילה. מי קם בבוקר? קם. מי לא נשאר בקבר? מכסים אותו. אתם יודעים איזה פחד? אומרים, כל כך חטפו גברים, כולם שוכבים בפנים, ונראה מה יהיה בבוקר, אולי תקום, אולי לא תקום. מפחיד, אה? איך הם הלכו שם? באיזה פחד? עם מלא. בבוקר היו אומר, יצא בת קול יוצאת ואומרת, יבדלו חיים מתוך המתים. היו חלק קמים, חלק בפנים, חסים אותם, בוכים, הולכים. שנה הבאה עוד פעם, חופרים גברים, שוכבים, יבדלו חיים מתוך המתים. עוד פעם שנה הבאה. אחד הדברים שיש לנו רבותיי בשמחות של עם ישראל זה נקרא ט"ו באב, לימים טובים לישראל כט"ו באב. למה? הגמרא מביאה שם כמה וכמה סברות במסכת תענית, פסקו לכרות עצים למערכה, שבט בנימין הותר לבוא בכלל, וכן על זה הדרך. אבל אחד הדברים הגמרא אומרת, פסקו מתי מדבר מלמות.
אה? מה זה פסקו מלמות? אם נגמרו כולם והם הפסיקו למות, אז מה השמחה הגדולה? אז מתו כולם, מה? אלא אומרת הגמרא, פסקו מלמות, האחרונים, ה-15,000 האחרונים נשארו חיים. איך? הם הלכו לישון, בתשעה באב נכנסו לתוך הבור, חפרו בור שחפרו. בבוקר כולם חיים, בנה לא יכול להיות. זהו, זה האחרונים, זה מים האחרונים חובה, זה אלה נכנסים בטוח מדים. נכנסים שוכבים כמי בבוקר, וואה, אני חי. בואי נתיגע בי, אתה חי? אני חי. זה חלום? לא, הם חיים, חיים כולכם היום. כנראה תהיינו בחשבון החודש. מחר עוד פעם שחבו. כשהגיע תדבב לחודש, טו באב אמרו חלס, לא יכול להיות תהיינו עד תדבב. עשו יום טוב. אבותיי, כולם שואלים למה 15 האחרונים ניצלו. שהם התפללו! תגידו, אני אשאל אתכם שאלה, אם אתה שוכב בתוך הקבר ואתה יודע שבתוך, בשנה הראשונה, שאתה שוכב בתוך הקבר ואתה יודע שיכול להיות שאתה לא קם בבוקר, אתה מתפלל או לא מתפלל? אוהו, אתה מתפלל. אוהו! נו, אז הפך חיסרון. בשנה הראשונה, כל אחד שכב בקבר אמר, כן, יכול להיות שאני אמות, אבל בנו, מה הסיכוי מתוך 600,000 דווקא אני? פללת עם חצי לב. 3/4 לב. אפילו 99% לב זה לא מספיק. בשנה האחרונה שיודעים שהם ה-15 האחרונים בטוח מתים, שם הייתה תפילה אחת. רק כיוון אחד. One way ticket. אתה יודע מה זה? קו אחד. בונו שואלים שמה אם אתה לא עוזר לי, אני מת. עזור לי! אין מי שיעזור לי! הוא נשאר חי. שפחי כמיים ליבך. כשאתה תבין שאף אחד לא יכול לעזור לך, ורק השם יכול לעזור לך, כל אשר יקרא בשמי ימלט. שמעת? נקודה. נגמר. פה זה נגמר. פה זה התחיל ופה זה נגמר. זה רבותיי, זוהי העבודה שלנו. שכל אחד ואחד ימחיש ויחדיר ויפנים ויעצים בתוך תוכו את הדבר הזה. שאין עוד מלבדו. זה ראש השנה, זה כיפור, זה עשרת ימי תשובה, וזה כל השנה. זה יהודי. להכיר את מי שאמר והיה העולם. מי לא מכיר אותו? בעל התניא סיפר שהרי הוא היה ממשפחה ליטאית, לא חסידית, בעל התניא. והוא נמשך אחרי המגיד ממזריץ' שהיה קודש קודשים, והיו לו חסידים, אז הוא הלך ללמוד אצלו. והוא היה אצלו במשך 5 שנים. אחרי 5 שנים חוזר הביתה, אבא שלו הליטאי צוחק עליו, נו, מה לימדו אותך שם החסידים? מה לימדו אותך? אמר לו, אבא לימדו אותי, וואי, ואתה לא מבין. מה לימדו אותך? לימדו אותי שיש בורא עולם. 5 שנים, זה מה שלימדו אותך. היה לו שפחה שם, אמר לה, תגיד לי, מי ברא אתה? לא, שם, אתה רואה? אמר לו, אבא. היא אומרת, אני יודע. הבנתם? להגיד, תראה, יש אנשים לא שומרים שבת, לא, כלום. מה נשמע? ברוך השם. השם עולם. הוא מאמין בשם? או איזה אמונה, עוד נשק את העיניים, נשק. הלו. זה תורתו של דואג מן השפה ולחוץ. באמת יש לו אמונה. אם היה לו אמונה, מה יצחל לשבת? אם היה לו אמונה, מה יצחל לא להניע תפילו לקיים את צוות השם? לא יכלו להגיד שהוא מאמין, וגם זה משתלם. לך תדע, אם הוא באמת קיים, אז לך תדע. שלא יעניש אותי, אז נהיה חבר שלו, זה שווה. בסדר? רבותיי, אנחנו צריכים לא להיות אנשים חיצוניים. לא מצוות אנשים אלו מדע, צריך פנימיות. ראש השנה זה שופר, השופר חודר. שופר זה בלי מילים, זה רק קול. זה חודר ועובר את כל המחיצות שיש לנו בתוך הבטן ומגיע עד לתוך הלב שלנו. היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. השופר עושה חרדה. למה? כי השופר בזמנם זה כמו היום. לבר מינן, חס ושלום שלא יבוא ולא יש בבר מינן מלחמה אצל שונאי ישראל. יש הזרקות עולות ויורדות ישר הבטן שלך. מתחילה לרעוד בפנים. מה, ימלא, מי יודע. עכשיו מקלט, עכשיו זה. פעם בזמנם זה היה השופר, זה לפני המלחמה, היו תוקעים בשופרות, יודעים שיש מלחמה. אז המרעיד. זה השופר. היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. הכוח של השופר זה לעורר את הלב, הישן. אנחנו דופקים על הלב בוידוי.
למה להגיד לו, אתה השם, אתה השם, הכל זה אתה השם, אחרי לבבכם, אחרי עיניכם. כל תשוקות הלב, הוא סוחב אותי למקומות, הוא מנסה להשכיח ממני את הבורא יתברך. הנשמה משכנה במוח, יושבת כאן. אז העבודה של האדם, רבותיי, זה לחבר את המוח ללב, כמו שאמרנו, לחבר, איך מחברים אותו? אם לא האדם לא ילמד מוסר, לא יחזק את עצמו במוסר, בעירת שמיים, וידע שאין עוד מלבדו, ולת אתר פנוי מיני, אין מקום פנוי מהקדוש ברוך הוא, השם נמצא בכל מקום. וזה לא משנה איפה אתה נמצא, בכל מקום אתה תחת שיפוטו של הבורא יתברך, תחת מלכותו של השם יתברך. ותמיד הוא רואה אותך. ולא כל הארץ כבודו. כל מקום שאתה נמצא, השם שם, תמיד תראה, תמיד, תמיד הוא מסתכל עליך. פרטי לכם, היה עם החפץ חיים, סיפור ידוע, החפץ חיים, היה נוסע בעגלה. החפץ חיים שזה רבי מסלט, היה נוסע בעגלה ו... היה הולך, אתם יודעים, עם כובע קסקט כזה, אז לא כולם יודעים מה זה, שזה רב. היה נראה לו איזה איש פשוט. אז באמצע הדרך, עוצר בעל העגלה. וככה ליד איזה שדה שם שיש כל מיני תפוחים וכל מיני פירות, אומר לו, תשמע, אני אלך, אכתוף, יש לי פה שק, אני אמלא את השק, אף אחד לא רואה. אם אתה רואה מישהו מתקרב שרואה אותי, אז תצעק לי שאני אברח, שלא יתפסו אותי, שברו לי את העצמות. לא מצא את מי למנות, לעזור לו, לגנוב. איך שהוא מגיע קרוב, צריך לרואים! מגיע. לא בא אליהם פה אף אחד, תגיד מה אתה... תסתכל טוב הפעם. רואים! אומר, מה יש לך אתה? אומר, טיפש. רואים אותך, אומר לו, מי? אומר לו, עין רואה ואוזן שומעת. מה אתה מחפש בני אדם? אתה גנב? מה, אתה לא מפחד מהשם? מחפשים בני אדם. הגמרא אומרת שרבי יוחנן, לפני מותו, תלמידיו באו לבקרו, ביקשו ממנו, רבנו, תברך אותנו. מה הוא ברך אותם? יהי רצון. בטח אם חשבו, יברך אותם, יהי רצון שתהיה תלמידי חכמים, וצדיקים, וגאונים, ותזיקו, ופה. יהי רצון שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. איזה אכזבה, רבנו עד כאן, לפני מותך, שתפחדו מהשמיים, כמו שפחדו מן האנשים. זהו, עד כאן, זהו. אמר להם, הלוואי! הלוואי! אתם אומרים לי, עד כאן, הלוואי! תראו, שהרי בן אדם שהולך לחתור, מסתכל אם מישהו רואה אותו, איזה בן אדם רואה אותו או לא. ואם לא רואה אותו אדם, הוא חוטא. הלוואי שתפחדו מהשם כמו מבשר ודם. אדם נוסע ברכב. אם הוא נוסע בלי חגורה, פתאום הוא קולט שוטר? איזה פחד. שים, שים חגורה, שים, שוטר. איזה פחד. הלוואי שתפחד מהשחור כמו שוטר. לא יוצא. כמו שופט. אתה יודע מה? כמו פקח של העירייה. עד כדי כך. אנחנו לא עושים חשבון. אתה מסוגל לחטוא בשעת נפש. כאילו, אין כלום. רבותיי, אמר הנבל בליבו, אין אלוהים. מי זה הנבל הזה שאומר דוד המלך שמה? זה מדובר על טיטוס. אמר הנבל בליבו, אין אלוהים. הוא אומר, כסבור, הרג את עצמו. הגמרא אומרת, הוא קרא את הפרוכת וירד מן אדם. אמר, הרג את עצמו, הטמבל הזה. זה הנבל! אז מה, אני צריך להיות דומה לטיטוס? שאומר שאין אלוקים? איך? אין מציאות בעולם, רבותיי, שירת שמיים תבוא על האדם לבד. זה בדיוק הפוך. העולם הזה מוריד מהאדם יראת שמיים, מוריד מהאדם אמונה. העולם עצמו הוא ממרחיקי האדם מהבורא, ממרחיקי האדם מעבודת השם, ממרחיקי האדם מכל מצווה. העולם הזה, מי שיוצא לחוץ, השם יעזור. אין רגע ללא פגע. אם לא תצא מטען, יעקב אבינו עליו השלום. לפני שהלך לבית לבן, הוא היה ירא מאוד. פוחד, איך ילך לבית של הרשע הזה? איך לא יתקלקל ממעשיו? יתמין את עצמו בבית שם בעבר. 14 שנה, לא שכב על מיטה. רק למד תורה כדי לצבור מטען וכוח לעמוד מול הרשע הזה. הוא ידע לקראת מה הוא הולך. אז זאת אומרת שמה? שאדם צריך לדעת, הלו, אם לא יהיה לך עירת שמיים, זה לא בא לבד. אתה צריך לקנות את זה, אתה צריך להתאמץ בשביל זה, אתה צריך להשיג את זה. זה לא איזה מתכון, זה לא איזה מצרך שהוא בא לבד. אין דבר כזה. נפש עמל, עמלה לו. אותי ידרושון יום יום לשקוד על מזוזת פתחי. חוזר ולומד ומשנן ומחדיר לעצמו את, מציאות השם, את אהבת השם. דבר עם הקדוש ברוך הוא כדבר איש אל רעהו.
מבקש ממנו, מתחנן אליו, כל פניותיו רק אליו יתברך, אין לו שום עסק עם אף אחד, לא בוטח בבני האדם. ארור הגבר אשר שם בשר זרעו, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני ואדוני יפתחו. זהו זה. אל תבטחו בנדיבים ואין אדם שאין לו תשועה. הכל מאיתו יתברך, לדעת ולראות את העולם, אין עוד מלבדו. וזה העבודה של ראש השנה. לזכור שיש מלך. אבותיי, אני אומר לכם, לא היה ראש השנה, במשך השנים משוחרים בכלל מהבורא. יש איזה יום בשנה, 30 יום. 40 ימי אלול, זה כמו, אומרים שזה כמו 40 סייעה של מקווה, של טבילה. טובלים ככה מכל השטויות של כל השנה, טובלים 40 סייעה ב-40 יום הללו, ויאללה, תקום לתחייה. מישהו פעם שאל את הרב שלו, אמרתי לכם זה פעם, שאל את הרב שלו, אמר לו, כבוד הרב, אני לא מבין. מה כל הסיפור הזה? אלול, עולים, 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 סליחות, מתפללים, מגיעים לאלול, אחר כך מגיעים ראש השנה, עוד פעם עולים, סרט עם התשובה בכלל, כיפור, נעילה, בבם! מה אחרי זה? סליחה חופשית. עוד פעם יורדים. שנה הבאה, עוד פעם עולים, עוד פעם יורדים. מלכי אלוהים עולים ויורדים בו. מה הטרה של זה? תגיד, זה, סלח לי הרב, זה צחוק. אנחנו יודעים שאנחנו נחזיק מעמד, וכל פעם יורדים. אמר לו הרב, אתה צודק בשאלה שלך, אבל התשובה היא יותר נפלאה מהשאלה. אמר לו, אבא, אני אגיד לך. אם כל שנה אנחנו יורדים, גם כשאתה יורד, לפחות היה לך את העלייה, נשאר לך הטעם של זה, רשימו, זה עוד מחזיק אותך באיזשהו מקום. תאר לך שלא היה בכלל כיפור, ולא ראש השנה ולא עשרת ימי תשובה ולא יום אלול. והיית כל החיים רק יורד, לאן היית מגיע? היית נהיה מוחמד, היית נהיה. אז מה? נכון, כל שנה לפחות יש לך איזה תזכורת, יש אלול, יש זה, עוד פעם עולים ועוד פעם. יש את הקשר, יש את זה, יש איזה משהו שנשאר לך, גם אם לא הצלחת לסחוב הכל ממה שהיה, אבל נשאר איתך משהו. כן רבותיי, זה הימים הללו. ואת הימים הללו צריך לנצל. כי כל השנה יש סייעתא דשמיא, אבל בימים הללו זה סייעתא דשמיא גדולה ביותר. גדולה ביותר. צריך לנצל את זה. להתפלל, כתוב בספרים, שפוסקים הביאו את זה, מרן הרב עובדיה, משנה ברורה הביא את זה, שצריך להתפלל בהשיבנו אבינו לתורתך. על התשובה, ולהזכיר אפילו אנשים אחרים שאין להם תשובה, שהשם יתן בליבם תשובה, יזכה אותם, תחזיר בתשובה לפלוני בל פלוני. מה זה? כן, זה יש כוח גדול. כל דודי דופק פתחי לי. כל דודי דופק פתחי לי. המלך יוצא לשדה, הקדוש ברוך הוא בא אלינו. אבל יודעים מה שזה? זה אי אפשר לתפוס בשכל אנוש. וצריך לנצל את זה. והכי גרוע זה, שכל זה עבר ולא עשית כלום. וזה מזכיר לי את הדברים של רבנו יונה, מגדולי הראשונים בספרו שערי תשובה, בשער הראשון שלו, ששם הוא כותב, שמי שלא חוזר בתשובה, והקדוש ברוך הוא נתן לו פתח לחזור, שהוא לא חוזר, אז העונש שלו יגדל מאוד מאוד. למה המחתרת חתורה לפניך, ולמה לא ברחת? אם בורא עולם נתן לך 30 ימי אלול ולא עשית איתם כלום, ודאי שהקדוש ברוך הוא כועס עליו. בואי נהיה לך פתח כזה גדול, למה אתה לא ניצלת אותו? זה מראה שיש לך קלות דעת, אתה מקל ראש בדינו של המלך. תראו לכם, עצם הפחד, עצם היראה מהקדוש ברוך הוא, זה כבר גמרנו, זה כבר... זה כבר עושה את העבודה. יודעים, אני פעם שאלתי שאלה גדולה. פרשת שבוע, פרשת כי תבוא שאנחנו נקרא השבת. שם כתוב, פרשת ניצבים שנקרא השבת. אתם ניצבים היום כולכם. רש"י מסביר, בהתחלה, פשט אחד, אתם ניצבים היום כולכם שהשם לוקחם. אחרי זה הוא אומר, עוד פשט. אתם ניצבים היום כולכם, אומר רש"י, לפי שראה משה, שאחרי פרשת כי תבוא, צדיק חד כללות, הוריקו פניהם, כולם נהיו צהובים, פחד, סקנים, דלקת, חחוך, קדחת. בואלה, מה אימא, איזה פחד, מי יעבוד בכל אלו? נרתעו. אמר להם משה, אתם נבהלים, אל תדאגו, הוא לא יעשה לכם כלום. הרבה חסתם לפניו, ולא עשה לכם. תגידו לי, זה נשמע לכם בסדר שמשה רבינו אומר את זה? בורא עולם, מזהיר את עם ישראל, ומשה רבינו אומר, אל תדאגו, לא יקרה לכם כלום. אין לעצמך שאני הולך לבן שלי, אבל לא תשמע, לא תמיד אתה עושה את זה, אני מפצץ אותך, אני מרסק לך את כל הטובות, אני מרסק אותך. והילד נבהל, בא החבר שלך, הולך ליד האוזן של הבן, אמר, זה עבדתי, דאגו, שאתה עולה לעשות לך כלום. מה אתה תעשה לחבר הזה?
תגידי, מה אתה עושה? הרסת לי את הכל, הרסת לי את החינוך, אני נסה ל... אני באמת לא אעשה לו, אבל... למה אתה אומר לבן שלי ככה? הרסת לי את הכל! מה משה רבנו עושה פה? עוד אני אמרתי כך, בסייעת הדשמה, וזה כל כך אמיתי. משה רבנו ראה שפניהם מוריקות. הם פחדו. אתם מפחדים? לא יקרה לכם כלום. יש גמרא, מסכת מכות. גמרא אומרת, שבן אדם שעבר עליו בתורה, לאו שיש בו מעשה, חל חזיר בר מינן, כן? חל חזיר, עשה אפירות שכתוב בתורה שלא לעשות אותם, כן? שזה לאווים, צריך לקבל 39 מלכות. יש עליו 39 מלכות. טוב? הביאו אותו לבית הדין, עכשיו אנשים חושבים 39 מלכות, זה כמו שנותנים ביום כיפור, והוא רחור וחפר, אללה אומר תקשיבי. המלכות שהיו בבית שהיו בזמן שהיו בזמן שהיה לנו סנהדרין זה בא רופא לפני זה בודק אותו לראות אם יכול לספוג 39 למש כאלה שכבר במכה 12 זה כבר מה שנקרא התעללות בגביע הוא כבר איננו הוא מזמן מת למת אז הרופא מאוד בודק אותו לראות שהוא יכול לספוג אם הרופא אומר חבר'ה 39 זה במכה השמינית מת תנו לו 6 שש. זאת אומרת שהמכות היו חזקות מאוד. היו לוקחים שוט שהיה עשוי מזנב של עגל ומזנב של חמור, לרמז על ידע שור קונה ובחמור ריבוס בעליו, זנב של שור, זנב של חמור, והוא מחזיר, הוא עומד מוטה על הצד, ככה עומד מתכופף, וזה בא מאחורה איזה אחד, שמחזיק את השוט ומתחיל המכה מהגב, וזה יורד לבטן, והסיום זה פה, פלאק! לא נעים, לא נעים. אחד כזה זה יותר מדי. ובא ונותן לו מכות. אומרת הגמרא, עמדו אותו ל-39, הרופא אומר זה, השוט הזה תשברו אותו עליו, הוא יישאר חי. זה סוס. תן לו 39, תן לו 390 גם. אין בעיה. זה איך ששמע את זה, מרוב פחד, חוץ מכבודכם, שלשל. אתם יודעים מה דינו? אומרים לו, לך הביתה. אתה פטור ממלכות. האישה במים והאיש ברעי. אישה אפילו בשתן, אם צריכה לקבל 39 מכות, ירד לה שתן מרוב פחד, הביתה. 39 מכות, מה? ונקלע אחיך לעיניך. נקלע, זה התבייש. כיוון שנקלע, הרי הוא כאחיך. זהו, קיבל את העונש שלו. מה העונש? פחד. בושה. בתי עם ישראל התביישו, ועם ישראל פחדו פחד גדול. אמר למשה רבנו, אל תדאג, לא יקרה לכם כלום. כי אם אתם פוחדים, זה הכפרה שלכם, לא צריך מכות. הבעיה הכי גדולה זה מתי, אתם יודעים מה? זה אחד שלא מפחד. ואיפה אני רואה את זה? בואו אני אגיד לכם. תראו איזה מפחיד מה שאני אומר, רבותיי, כתוב אחד על השני, אני לא ממציא דברים. פרשת השבוע הזאת בניצבים גם כן, מה כתוב? פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום יעים אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם. פן יש בכם שורש פורי ראש ולענה. שורש פורי ראש, ראשי תיבות שופר, דרך אגב. והתברך בלבבו למור שלום יהיה לי. רש"י אומר, הוא שמע את הקללות והוא לא נבהל. שלום יהיה לי, לא יקרה לי כלום. כי בשרירות ליבי אלך למען שפות ערבה את הצמאה. שימו לב לתשובה של הקדוש ברוך הוא לאיש הזה. לא ראיתם כזה, כאלה מילים בחיים שלכם בתורה. בחיים לא שמעתם את הקדוש ברוך הוא מדבר ככה. לא יובה אדוני שנוחנו, כי אז יעשן אף אדוני וקינאתו באיש ההוא, ורבצה בו כל נועלה כתובה בספר הזה, ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים, ויבדילו אדוני לרעה מכל שבטי ישראל, ככל עליו בתעלות הברית הכתובה בספר התורה הזה. שמעתם מה כתוב פה? לא יובה השם שנוחנו, שמעתם פעם שכתוב תורה ששם לא סולח? אני לא שמעתי. המקום היחידי. למה? כי הוא לוקח את זה שהקדוש ברוך הוא כביכול, מרחם ולא מעניש, הוא לוקח את זה בתור חולשה. מה שנקרא, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרון בני מאוי. הקדוש ברוך הוא לא ותרן, הוא סלחן. הוא ותרן ממש לא. ואם אתה תיקח את זה כוויתור, אז אתה כבר נכנסת לקטגוריה אחרת. מלחמה חזיתית, מה שנקרא. רבותיי, אנחנו צריכים להבין שכדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה לא ייתכן, רבותיי, שזה יבוא לך מהאוויר. אין כדורים כאלה שלוקחים בני מירי שמיים. אין כדורים, אין מאכלים עם ויטמינים של יראת שמיים, אין כלום. אתם יודעים מה יש? יש לימוד מוסר. יש תפילה בכוונה.
לימוד מוסר מוביל לתפילה בכוונה. לימוד מוסר טוב מוביל לתפילה בכוונה. תראו אחרי לימוד מוסר טוב, תראה אתה מתפלל 18 אחרת. תפילה בכוונה מובילה ללימוד טוב. תורה ותפילה מחוברים אחד לשני. ואחד משלים את השני. ואז רבותיי, הפאזל כבר רץ קדימה. תורה, תפילה, לימוד מוסר, תורה, תפילה, וככה אתה רץ. אבל רבותיי, כשהעיקר חסר מן הספר, שבתוך הספר אין את השם, אין את המאה ואחד. אין למי לדבר. הוא יכול להיות נבל ברשות התורה. הוא יכול להיראות כחלילה, כאברך, כרב, כלא יודע מה. הוא יעשה מעשים שלא יעשו, יחלל שם שמיים ברבים. הוא גם לא מבין מה אתה רוצה ממנו. מסכן, אין לו יראת שמיים. הוא מסכן. זה פשוט לרחם עליו. האדם הזה מסכן. אין לו. הוא יעשה. הוא מסוגל לקחת ממון של מישהו אחר ללא רשות. הוא מסוגל לא להחזיר הלוואה בשעת נפש. הוא מסוגל... בואי נה, אתה גזלן. הוא יענה לך 800 תירוצים שהוא לא גזלן. תמיד ראיתי שמישהו כתב. על שייך. אומר ככה. אומר, היה אחד שהיה מורגל בשבועות, פרוץ בשבועות, פרוץ בשבועות. כל הזמן נשבע. אז יום אחד נמאס לו כבר, החליט שהוא לא נשבע יותר. אז הוא נשבע שבוע חמורה, שהוא יותר לא ישבע. הוא נשבע שבוע חמורה שהוא לא ישבע. אחרי כמה זמן הוא נשבע, אז אמרו לו, אתה נשבע את השבוע החמורה שלא נשבע, שלא תשבע. אומר, אני נשבע שבוע החמורה שלא נשבע את השבוע החמורה. אתם מבינים איפה זה הולך? זה משוגע. בן אדם זה משוגע. בן אדם שחי עם תירוצים, אם ראית גנב ותירץ עמו, כל גנב תירוצו עמו. זהו זה. לא יעזור לך. מי שמחפש לתרט את עצמו, רבותיי, מצד תירוצים מתחת לאדמה. מי שמחפש באמת להגיע, הוא לא מחפש תירוצים. חטאתי. טעות. אני אשלים, אני אשנה. יש לנו בעיה, רבותיי, בעיה. האדם קרוב אצל עצמו, והאדם מחפש תירוצים. והאדם מחפש איך להיפטר מהעבודה. האדם לא אוהב לעבוד. תבינו את זה, רבותיי, הגוף הזה לא אוהב לעבוד. זה חמור, רוצה רק לישון. רוצה לאכול ולישון. לשכב, זהו. יש פה ממאבק איתנים בין גוף לנשמה. מי ינצח? אם לא תיתן לנשמה את הוויטמינים של הכוח שלה, לנצח את הגוף? אדם חולה בר מינן. אם לא ניתן לו את התרופה שתגרום לכדוריות הלבנות, אדומות, להתגבר על הכדוריות הלבנות, אין ממי לדבר בכלל. הוא ימות. יש פה מאבק. הגוף צריך מנוחה וכוח כדי להתגבר על המחלה. יש מחלה בגוף, יש מחלה בנפש. הרמב״ם אומר, כל מי שמקולקל במידות, מושחת במידות, לא מתוקן בעבודת השם, הוא נקרא חולי הנפשות. חולים. איך נדעים בריאים? אח שלי, יש תרופה אחת. בראתי יצרה באדם, בראתי לו תורת פלים. זה התרופה. אל תחפש אחרת כי אין. וזו היא העבודה שלנו, אחים יקרים. וזו היא העבודה שלנו כל השנה, ובפרט בימים הללו, ימי אלול, ימים שככה מתקרבים איתם בצעדי ענק לראש השנה. ואנחנו רוצים לבוא להמליך את המלך, אבל באמת ממלכה אמיתית על עצמנו. שאני אזכור אותך תמיד, ריבונו של עולם, שכל מהוויה עם חשקי ורצוני יהיה רק בך. זה מה שאני רוצה. הרצון הכי גדול שלי בעולם זה להיות מחובר אליך, ריבונו של עולם. אתה יכול לראות אנשים שיש להם כסף, יש להם זהב, יש להם חוניות, יש להם בתים, יש להם הכל ואין להם כלום. הם לא מחוברים אפילו לעצמם. אני לא מדבר לבורא, לעצמם הם לא מחוברים. אנשים הזויים. אתה רואה, אנשים היום כמה שיש להם יותר כסף, הם לוקחים את זה רק לצד כזה של לשלוט על אחרים, כמו כל מה שראינו בתוך התקופה הזאת של ההפגנות של השמאל. אנשים שולטים על כסף והם מרגישים את עצמם כמו אלוהים בר מינן. והם יכולים לנעול את המדינה ולעשות מעשים שלא יעשו, והם לא רואים אף אחד בעיניים שלהם. אח שלי, אתה יום אחד תמות, הכסף הזה יישאר פה, מה אתה משחק? מה אתה עושה? מה אתה מותח את החזה? מה אתה מבלבל את המוח? אתה באת מאפר, אתה תחזור לאפר, נשמה. כולם חוזרים להיות חול. כולם הולכים להידרס כאסקופה הנדרסת. חול, אפר, דבר הכי נמוך. מה אתה היום דורך על האפר, מחר הוא דורך עליך? מה אתה בא ועושה רעש? בוודאי, זה כזה נורא, זה כזה צומת...
מצמרר, זה כזה, בוא'נה, מה עשה הדבר הזה? הגאווה, הדבר המכוער הזה של ההרגשה של העליונות, של השליטה, של העני והפסי. מי שמסתכל טוב רואה שזה מכוער ביותר, זה משהו שהוא אפשר, הדעת לא סובלת אותו. הגמרא אומרת, מאן דיהיר, אפילו האין שביתה לא מקבל. הגאוותן, אפילו אנשי ביתו הם לא מקבלים אותו, הם שונאים אותו. לא יכולים לסבול שחצנות וגאווה, זה משהו שדוחה. זה משהו שדוחה, מה אתה מחזיק מעצמך, מה אתה? אני ואני, ומה יום אחד הרי אתה פתאום נהיה שווה לא שווה לירה. זוכרים את אריאל שרון, אני ואני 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 ואני. מה בסוף? כמו גוש בשר על מיטה, לא יודע כמה שנים היה שם, 7-8 שנים על מיטה, לא נע ולא זע. אני ואני, ויחזיר ויחזיר לערבים את כל גוש קטיף, ועשה בלגן, ו... מי אתה? מה אתה? מה אנחנו? מה חיינו? מה כוחנו? מה גבורתנו? אם אדם לא יודע שכל כוחו, שכל מה שיש לו זה מת הבורא, זה היצור הכי מאוס עלי אדמות. רק שאתה יודע שכוח מי הנידך, אתה יודע שהכוח שמניד אותך זה הבורא יתברך. שאתה יודע שכל מה שיש לך זה שלו ולא שלי. תן לו משלו שאתה ושלך שלו, נברך שאכלנו משלו. לא משלו של בעל הבית, משלו. אין כלום, רבותיי, אין כלום. בעולם הזה לאדם אין אחיזה במציאות שנייה. אין לך אחיזה בבריאות שלך, אין לך אחיזה בכלום. מה אנחנו? מה אדם יכול לעמוד ולבלבל את המוח? כמה טוב השם, השתבח שמו ויתעל, כמה טוב, כמה טוב. כמה השתבח שמו ויתעל, לא כחתנו, גמל עלינו. כמה, כמה הוא מעלים מים, כמה נושא עוון, עובר על פשע. כמה השתבח שמו, אי אפשר לתאר בכלל. כמה הקדוש ברוך הוא רחמן, כמה אנשים מכעיסים אותו והוא ממשיך לתת להם את הטוב, את הבריאות, את הכסף. זה לא יאומן כי סופר. מחמוך בעילים, השם מכמוך בעילמים השם, אנשים שמגדפים אותו, לא טיטוס, עד היום יש טיטוסים כאלה. מגדפים את השם, מגדפים את התורה, מגדפים את כל שבר קדושה. והשם ממשיך לתת להם את טובו, זה לא יאומן כי סופר. אני במקומו באותו רגע סוגר להם תאף. באותו שנייה, אל תנשום, לך. תראה כמה הוא רחמן, זה לא יאומן. זה לא יאומן. ואף אחד לא יכול להגיד לו מה לעשות, אין מי מה לא מתסף, אין מי מה לא מטיפן. הוא עושה, הכל זה הוא. אבל רחמיו אין סופים. אבל רחמיו אין סופים. אבל הטוב שלו זה טוב אין סופי. זה לא כמו אצלנו שזה טוב עם הפסקה. אין אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. אין אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. לא זוכר מי זה אומר את זה, כי בזמן זה גם אנשיך אומר את זה. הוא אומר, מה זה אין אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא? זה שבח? שאתה אומר שבורא אין אמונה ואין עוול? בטח שאין עוול. קדוש ברוך הוא, מה זאת אומרת? שמע, אני מעריך אותך, אתה לא שקרן. שמע, אני מעריך אותך, אתה לא עושה עוולה. אם הייתי עושה עוולה, הייתי בן אדם רע. מה, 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 מה הערך? הוא אומר, לא, אין אמונה ואין עוול. הוא אומר, תראה, אם עכשיו איזה אדם אחד הלך וחטא למלך, חטא למלך, שהחטא הזה מצריך עונש מוות, והמלך בא לקחת אותו, לעשות לו גזר דין מוות, להוציא אותו להורג. בא אשתו, לא, אדוני המלך, אם אתה תהרוג אותו, אני אהיה אלמנה, מה אני אשמה? בא הבן שלו, אם אתה תהרוג אותו, אני אהיה יתום. בא אמא שלו, אם אתה תהרוג אותו, מה... איך אני אחיה, זה הבן שלי, בא אבא שלו, בא אח שלו. אמר להם, המלך, חבר'ה, אני מגבין לכאבכם, אבל אני לא יכול לעזור לכם, אני מצטער, מלך במשפט יעמיד ארץ, הוא חטא, הוא צריך למות. זה שאתם לא אשמים, אני מבין, אבל הוא היה צריך לחשוב על זה לפני כן, אני לא יכול לעזור לכם. אין אמונה ואין עוול? צדיק וישר הוא. יש אנשים שואלים שאלה קשה מאוד. תשמעו כמה השאלה הזאת קשה וחמורה. הרב מסכת ראש השנה אומרת ששלושה ספרים נפתחים בראש השנה. ספר של צדיקים גמורים, של רשעים גמורים, של בינוניים. צדיקים גמורים נכתבים לאלתר לחיים, רשעים גמורים לאלתר למיתה, ובינוניים תלויים ועומדים. אתם יודעים כמה רשעים גמורים אני מכיר שאחרי ראש השנה חיים 90 שנה? איפה נחתמים לאלתר? איזה אלתר בראש שלך? הוא חי. הוא לא עומד בכלל. אז מה שהמשנה כתבה זה מה? סתם?
תשובה פשוטה. אלא אמונה ואליו אל צדק וישר הוא. נכון שהוא נכתב למיטה. הוא נכתב בפועל. הביצוע לא בטוח שיהיה. אתה יודע למה? כי אלא אמונה ואליו אל. הוא אומר ככה, אצל הקדוש ברוך הוא אפילו אם מגיע לאדם מוות. אבל יש אחד, שזה אבא שלו או אמא שלו או אח שלו, שלא מגיע לו הצער הזה, שהוא ימות. נכון, הוא בן מוות, הוא נחתם למיטה, הוא לא ימות. אתה יודע למה? כי זה לא מגיע לו. אתה יודע כמה הקדוש ברוך הוא השתבח שמה, זה לא יומן כסופה. מה זאת אומרת? הוא צריך למות, מה אכפת לי מהם? אין מה אכפת לי מהם. ואומר הרב, בשביל זה תקנה לך הרבה רעים ואהובים טובים. למה? שאם לך הרבה רעים ואהובים טובים, אפילו מגזר לך חס ושלום מיטה, ואותו חבר שהוא כל כך אוהב אותך, אין לו צער, וזה לא מגיע לו, השם ישאיר אותך חי רק בגללו. תבין על מה אני מדבר? חבר. מדבר על אבא, אח, אמא, אישה, ילדים. לא. חבר. יש לך חברים טובים, אוהבים אותך מאוד, ולא יגיע להם הצער הזה, השם לא ייקח אותך מהעולם בגללם. עכשיו תבין למה. הוא נחתם לאלתר, נכון? בביצוע הוא נחתם. אבל אי אפשר להציג את החתימה הזאת לביצוע ממשי בשטח. כי יש כאן מישהו שיש לו איזה זכויות גדולות ולא מגיע לו הצער הזה. אתם מבינים מה שהולך בעולם שלנו? רבותיי, כמה הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב. זה לרקוד. זה לרקוד, לחבק ולנשק את האבא הגדול שבשמיים. כמה צריכים לאהוב את השם. כמה אתה טוב, ריבונו של עולם. ולגדולתו אין חקר. זה לא מידות של בשר ודם, יאללה נקמה, יאללה בית ישראל ולמה תמותו. לא רוצה שימות. ברוך העולם אוהב את הבריאות שלו. הקדוש ברוך הוא לא שמח אפילו במותם של המצרים. מעשה ידי טובים בהם אתם אומרים שירה. אין אצל הקדוש ברוך הוא הדברים הללו. גם יהיה רשע. כואב לקדוש ברוך הוא, בכל צרתם לא צער. הקדוש ברוך הוא נגלה למשה בסנה, איפה נגלה לו? נגלה לו בסנה, למה בסנה? זה מקום של גילוי שכינה, סנה, קוצים. תגלה לו, אני יודע מה, באיזה, איזה, מה שנקרא, שקדיה, אני יודע מה, איזה עץ יפה, איזה יערה דבש מוציאה, מה, קוצים, סנה? כן, נראות למשה רבנו. תדע לך, עם ישראל במצרים בצער, גם אנוכי בצער, גם השכינה בתוך קוצים כביכול, גם אני בצער. אז כמה צריכים לאהוב את השם? מעולם לא בא בבית מקדש של מעלה עד שלא יבוא בבית מקדש של מטה. כל עוד אנחנו בגלות, גם שכינתה בגלותה. וביחד איתנו. ושבתי את שבות עמי ישראל. ושבתי, אומרת הגמרא, מכאן שהקדוש ברוך הוא גם בגלות. הוא שב גם. גם הוא שב מהגלות. כך גמרא בברכות. זאת אומרת שמה? בורא עולם איתנו ביחד, באותה סירה. אז כמה הוא טוב. איפה יש דברים כאלה? תגידו לי, אתם. משה רבנו, שאתה שומע, אתה מתפעל. נלחמת המלאק. אז משה רבנו ישב על אבן, ואהרון וחור תמכו בידיו מזה אחד ומזה אחד, וידיו אמונת בו השמש. הגמרא שואלת, למה הוא יושב על אבן? ויקחו אבן וישימו תחתיו. זה מה שדרכו של משה רבנו. אתה אומר לעצמכם, בא לך פה גדול לדור, מגיע, אני יודע מה, אתה אומר לעצמכם עכשיו, היה מגיע לפה, יודע מה, רבי יעקב אבו חצירה. מביאים איזה סדע, הרב תשב. זאת אומרת, השתגעת? את הכיסא הכי מפואר, הרב יישב. משה רבנו, זה לא סלע. אומר, למה לא היה שואל את הגמרא, וכי לא היה להם איזה קר, איזה כיסא יפה לתת למשה. אמר משה, מה? עם ישראל במלחמה בצער, ואני יישב על קרים וקסתות? אם הוא אנוכי בצער, גם אני על אבן. מנהיג של ישראל. רבותיי, זה לא משה רבנו. אני אמרתי פעם, משה, אם תקרא את משה רבנו, הוא כל כולו אלוקות. תפילה למשה איש, האלוהים. תהפוך את המילה משה, מה יצא לך? השם. משה, השם, השם, משה, משה רבנו, כל כולו זה אלוקות. אין לו כלום בעולם חוץ מהשם. כל התכונות שיש בבורא זה הוא. רחמן, אוהב, אין דברים כאלה. ודאי שזה לא מגיע לבורא. בורא זה אין, אין חקר. אבל תראו משה רבנו, אתה מתפעל, וואי, ישב על... למה? אמא אנוכי בצרה. אמא אנוכי בצרה. קדוש ברוך הוא בקוצים. מה אנחנו בצורה? אז כמה אנחנו צריכים באמת להחדיר את זה ללבנו, ולהחדיר את זה לתוך העצמות שלנו, לחיות את זה. לחיות את אהבת השם. הוא אוהב אותי, אני אחזיר לו. מתחילים בתפילה, שככה בשחרית או בערבית, אהבת עולם אהבתנו השם אלוקנו. אתה אוהב אותנו. ברוך אתה השם, הבוחר בעמו ישראל באהבה. אז זה אהבת השם. עכשיו אני מחזיר לך אהבה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. מיד אחרי זה, אתה אוהב, עכשיו אני אוהב.
שאהבה תחזיר אהבה. איך אני אוהב את השם? זה מה שאומר המדרש. על ידי שמוקח על חוי וחול, אנחנו שכם ואנחנו מדברים, איך? על ידי והיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצד מחיים על לבביך, כך תגיע לאהבת השם. שאתה תלמד את התורה, שאתה תלמד את המצפות, שאתה תלמד את המחויבות שלך, שאתה תלמד את אהבת השם אליך, שאתה תלמד בענייני היראה, ותבין מה זה בורא עולם, ומה זה הקשר של האדם לבורא, ומה הגדולה שלך בתור יהודי, כמה אתה שווה שאתה מחזיק את כל העולם כולו. בשבילי נברא העולם, כן, ויקבח לי בו בדרכי השם. אל תתבייש שאתה יהודי. שאנשים שואלים אותך, אתה דתי? כן. למה אתה מפחד? מה, לא הבנתי. בודאי, מה זה דתי? דוס? וינדוס, אחי, לא דוס. אני למעלה. מה, אני אמור לי... יש כאלה מתנצלים שהם דתיים. לא, ההורים שלי עזרו בתשובה, אתה יודע, זה... מה, אתה מפגר? הייתם פעם שואלים אחד חילוני, אתה חילוני? בטח חילוני. איזה? תראה, לא נעים, אף שיושב בשבת, הוא לא מתנצל. לא שומר, לא כלום, לא מעניין, אל תדבר איתי על זה. עולם הפוך ראיתי, אני לא מבין. אתה עובד השם מתנצל על עצם קיומך, יש כאלה מתייצים שהם קיימים בכלל. מצטער שאני חי באמת. מצטער שאני נושם את האוויר שלכם, אנחנו דתיים באמת, הלוקות, לוקחים. תגיד לי, אתה מטורף? אני אמור להתנצל על מה? מה, אתם לא עושים צבא? לא עושים צבא? לא, תראה, אבא שלי עשה צבא. אנחנו לא עושים צבא. לא. ממש לא, אחי. למי אתה מתבייש? למה אתם לא עושים צבא? למה אתה לא שומר שבת? וואו, וואו, כפייה דתית, כפייה חילונית. אח שלי, יש חוק שאני יכול ללכת, לא ללכת לצבא. אם עדיין לך כזה חוק, היית מנצל אותו או לא? אל תבלבל את המוח. אני הייתי בצבא, תבדוק אחר המוח, היה רסר ממטרות, כוון את הממטרות, בבל את המוח. מה היית? 13-6, 13 בבית, 6 אצל סבתא שלו. מה אתה מבלבל את המוח? יש מישהו שבאמת אוהב לעשות? מה אתם מספרים לי? טוטים מוכרים לי? אתם יודעים, כל מי שמדבר היום ברחוב מדבר, זה לא באמת מה שהוא חושב. זה מה שלימדו אותו ברדיו, בתוך התקשורת לדבר. באמת מעניין אותו מהצבא. רבותיי, תגידו לאלה שבצבא מעניין אותם מהצבא. עילת הסבירות, אני לא טס יותר. טייס, פאן וודצ'אק, אם קוראים לך טייס. אם אתה טייס, אני בחללית. זה טייסים! זה רופאים, עוזבים את הארץ, משאירים את החולים. רבותיי, אם זה כזה רופא, לא רוצה להיות אצלו בחיים. זה רופא. לא יודע לאן הוא ייקח אותי. רק עכשיו אני מבין מה זה שרבי נחמן ברסלב אומר שרופאים זה שליחים של מלאך המוות. זה רופא! זה רופא! מוכן לעשות שביתה, אנשים חכים לניתוחים, בין חיים למוות? לא, לא, עילת הסבירות. הוא הולך למות. לפי הסבירות שלי הוא ימות. הנה, אתה חולה נפש, אתה רופא. איפה החותמת שחתמת שאסור לך להכניס שום פוליטיקה בתוך הרפואה שלך? אתם יודעים שכל רופא חתום על זה? חתימות שלהם שווים, אתם יודעים לאן? בלבולי מוח. מה אתה בא בלבל את המוח? אתה עושה צבא, אתה לומד תורה, אתה מקיים את היהוד שלך בעולם. בואנה, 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 מה אתה בא עליי? למה אתה בא עליי? אני לא מצליח להבין, למה אנחנו תמיד במגננה? לא, לא, אני מצטער שאני דתי, אני מצטער שלא עשיתי צבא, אבל אבא שלי עשה את החם עליי. מי אתה? מה אתה? מה אתה מבלבל לי את המוח? לא עושה צבא, אחי. איך אני? לא עושה. והבן שלי גם לא יעשה בעזרת השם. וגם הנכד שלי לא. אתה יודע למה? כי אנחנו לומדים תורה. הבנת? אם הצבא היה מתנהג על פי חוקי תורה, גם אנחנו היינו שם. אבל אנחנו לא שם. ואין סיכוי שנהיה שם. וכשנתנו להם את הצ'אנס הזה, הנורא הזה, שעשו צבא כביכול את הנחל החרדי, אתם יודעים מה הם עשו שם? הם הפכו, ניסו להפוך את כולם לחילונים. תלמידים שלי! הלכו לנחל החרדי, והיו להם, אתם יודעים, היו להם מדצית. אתם יודעים מה זה מדצית? מדריכת ספורט. איך היא הגיעה? למה מדריכה ולא מדריכה? אנחנו כולנו עם זקן. ואיך היא מגיעה? אתם לא רוצים לדעת איך הייתה לבושה, כמו חווה. תעמדו בשורה! תגידו לי, מה זה הדבר הזה? זה נראה לכם הגיוני? בושה וכלימה! אין שום היגיון בכלום. אז בואו נפסיק לבקש תחנונים על חיינו, כאילו אנחנו איזה אזרח סוג ד' ה' ו' ז', אני יודע איפה אנחנו מונחים, קשקושים. לא, אני אזרח סוג א'. תורה ניתנה לעם ישראל בזכות, ארץ ישראל ניתנה לעם ישראל בגלל שהם שומרים את התורה.
ולא תקיע הארץ אתכם כאשר כעת תגיעו אשר לפניכם. אל תבלבל לי את המוח. רבותיי, בואו נפסיק להיות אנשים שמפחדים מהצל שלהם. בואו נתחיל לאהוב את השם, לאהוב את הארץ. באמת, מהקדושה שלה. אני אוהב את הארץ. מה אתה אוהב? יש פה נופים, חבל על הזמן. סל לשוויץ, יא אבל. איזה שטויות אנשים מדברים. אוהב את הארץ, זה נופים. אין כמו ארץ. חבל על הזמן. פה הטיולים הכי יפים. זה ארץ ישראל, טיולים. ארץ אשר הנה אדוני אלוהיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, מה אני אגיד לכם? שיעזור לנו, הקדוש ברוך הוא באמת יזכה אותנו ככה, יפתח ליבנו בתורתו וישימי ליבנו אהבתו ויראתו. אהבתו ויראתו, באמת רבותיי, להגיע להבנות הנכונות והישרות, ללמוד את המוסר כמו שצריך. ובאמת להגיע לראש השנה, לטקס המלאכה, לשמוח עם המלך, ישמחו במלכותך. ועל ידי זה שהמלך יראה שאנחנו שמחים במלכותו, הוא ירעיף עלינו מטובו ממילא. כבר עשית את הכל. תזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, אני חוזר ואומר, מי שרוצה לזכות זכות גדולה ועצומה, להיות שותף בהחזקה של הישיבה שלנו, זה אומר שאתה קונה לעצמך את מה שמוכרים בבית כנסת, אבל זה בתוך ישיבה. שזה נקרא ברכת השנה. פה בתוך ההיכל, עוד מעט שיפתחו אותו, אתם תראו, יש שתי פתקים גדולים בשני הצדדים, שמות של אנשים, שכל פעם שפותחים דרך אנחנו מברכים אותם, ולא כמו ככה פותחים ומברכים בשבת. כל פעם שפותחים את ההיכל, שני, חמישי, כל הזמן, תמיד, ראש חודש, תמיד, אנחנו עוברים שיר למעלות עם בחורי הישיבה ומברכים את אותם אנשים אחד אחרי השני. וזו זכות גדולה, זו שנה שלמה, סך הכל 1,800 שקל לשנה, ואתה קונה את זה, תחלק את זה לתשלומים, זה יוצא פחות מ-150 שקל לחודש, משהו כזה. וחביבי, זה עולם, עולם. בתי כנסת מוכרים את זה ב-3,000, ב-4,000, ב-5,000, ואני לא יודע מי עומד שם שיברך אותך. פה יש לך בני תורה שעוסקים בתורה יומם ולילה, שמתאמצים על התורה, שאני עומד ומברך שם שם אחרי שיר למעלות. לזה כוח גדול. חוץ מזה, החזקת תורה. מה למעלה מזה? מה למעלה מזה? לכן רבותיי, מי שרוצה לקחת את זה, יש לו זכות גדולה. הוא נותן שמות ומברכים אותם בהיכל. אז אם מישהו רוצה, ככה יאמר לנו, ואנחנו בעזרת השם ניקח את הפרטים. בעזרת השם, ואני אומר גם כן לכל אלה ששומעים אותנו דרך האתרים. כן, שומעים אותנו דרך האתרים, אפשר להתקשר לטלפון 03-909-1313 או 03-909-1313, להתקשר, להגיד אני רוצה ברכת השנה, ירשמו, קחים לך את הפרטים, וישתבח שמו לעד ויתעלה, וזוכים מזה רבותיי להרבה הגנה והרבה שמירה בבית ובשדה.